התפילה היא מהצורות המובחרות ביותר של עבודת הבורא. ידידינו בעולם כולו, המקיימים שבע מצוות בני נוח, זקוקים לדרכים ולהדרכות להיפגש עם מי שאמר והיה העולם. אמנם אצל היהודים כבר קיים מזה אלפי שנים סידור תפילות מסודר, העובר על כל זמני היום, זמני השבוע, הזדמנויות מיוחדות בשנים, ימי שמחה ואבל, מועדים וכדומה. לבני נוח עדיין אין סידור כזה, אמנם נעשו כמה ניסיונות, אבל אינם מספקים תמיד את כל הדרישות. בני נוח רבים מן העולם כולו פנו אלינו שאנחנו נחבר עבורם סידור שיאפשר להם גם להתפלל אל הבורא בזמנם החופשי לפי רצונם, אבל גם עם אפשרות להצטרף אל התפילה היהודית בבית הכנסת באופן המתאים לנוסחים המתאימים להם. לשם כך אנו פועלים עבור כתיבת סידור תפילה אוניברסלי המתואם עבור כל אדם ואדם לפי הצרכים שלו.